איזה יופי. אומן הבחור. איזה מכונה מתאים. איזה קטע. רזי. זה יפה ככה. אופה, איזה עין פתחתי לה. איך איזה? אתה קולט אותה שעומדת שם? על הראש? איזה. שעזוי, כמה זמן? וניס, היינו פה. יאללה, חז. את מחבלת. תראה אותו עם הטלפון, תראה אותו עם הטלפון. אנחנו בווניס ביץ', אנחנו על המזח, את זה?